ואני מבקשת עכשיו להזמין את הגברת שולמית שפרבר, מטפלת בתנועה ומחול, יש לה פה פנס, מטפלת מינית מוסמכת ודוקטורנטית במעבדה למחקר מיניות באוניברסיטת חיפה, אשר תרצה על נשים דתיות נפגעות תקיפה מינית, הלכות נידה והמקווה. שלום, תודה רבה. איך מגיעים למצגת? היי. אז קודם כל תודה רבה, תודה לפרופסור רז. איזה הרצאה מרגשת. באמת לראות המהפכה המינית שקורית בשנים האחרונות בחברה הדתית זה מדהים ממש. זה תנועה מאוד חזקה לשמוע את הרעיונות שערכת ואת האופן בו הורים דתיים מדברים היום על מיניות. זה לא היה לפני עשור, ממש לא. ואני רוצה להגיד שאני לא אציג את המחקר שלי בגלל שהוא כרגע בתהליכי אפייה, ואני מתארת לעצמי שאת עברת לוועדת אתיקה שאנחנו לפעמים צריכים להתכתב ולחזור, אבל אני כן רוצה לדבר על נשים דתיות נפגעות תקיפה מינית, הלכות נידה והמקווה, כי אם אנחנו מדברות על מיניות, אז בחייהן של נשים דתיות מיניות קשורה בהלכות טהרת המשפחה. ואני חושבת שלצוותי בריאות, בין אם זה רופאות ורופאים, אחיות ואחים, מאוד מאוד חשוב להכיר את ההיבטים האלה. אז אני רוצה רק להגיד, המביא דבר בשם אומרו מביא גאולה לעולם, כך נאמר אצלנו בגמרא, וחלק מההרצאה הזו אני יכולה להגיד שההמשגה והאופן בו היו לי משקפיים לראות את המורכבות של נשים דתיות נפגעות פגיעה מינית והלכות טהרת המשפחה, זה בזכות מאמר שכתבה לפני כמעט 16 שנה טניה צ'יפמן, שהיא גם מטפלת מינית והיא ניהלה הרבה שנים את מרכז תמר בירושלים. כתבתי לכם פה את הכתב עת שזה יצא בו, זה יצא בדעות 48 ב-2010, וזה חשוב כי הייתה ממש הראשונה שהאירה זרקור על העניין הזה, והיום אני יכולה ממש לראות בעבודה הקלינית וגם במחקר, אגב, כי במחקר שלי של הדוקטורט יש התייחסות גם לנושאים האלה, את ההמשגות שהיא נתנה ואיך זה פוגש נשים היום. אז זה חשוב. אז בואו נדבר שנייה על הרקע. אז התחלתי בזה שנשים דתיות, המיניות אצלם קשורה ושזורה בהלכות טהרת המשפחה. אני לא יודעת כמה כאן מכירות, אבל בעצם כשאישה מדממת, היא מה שנקרא נידה, אפשר לפרש את זה בהרבה דרכים, נדודים, יש איזושהי התרחקות, כל זמן הדימום, אין מגע בין בני הזוג, בטח לא יחסי מין, אבל גם לא סתם מגע של חיבה, יש אנשים ששומרים את ההלכה ברמות שונות, יש כאלה שגם לא מעבירים חפץ מיד ליד, לא בגלל הטומאה של האישה, אלא כדי כאילו למנוע התקרבות שעלולה להביא לקיום יחסי מין. כשהדימום פוסק נדרש לעשות בדיקה שנקראת הפסק טהרה, יש בד לבן שמכניסים לנרתיק, אם הוא יוצא נקי, מתחילים לספור, סופרים 7 ימים בהם בכל יום, פעמיים ביום, בוקר וערב, אחרי שקמים ולפני השקיעה עושים בדיקה נרתיקית, בדיקה וגינלית עם בד לבן, ואם במשך כל הימים האלה הבד יוצא נקי, ביום השביעי הולכים אחרי צאת הכוכבים לטבול במקווה, ואחרי הטבילה אפשר שוב להיות באינטימיות זוגית. עכשיו אנחנו יודעות ששכיחות הפגיעה המינית, כשליש מהנשים בישראל חוו פגיעה מינית במהלך חייהן, זאת אומרת זה כמו כלל האוכלוסייה, נשים באופן כללי, אז נשים דתיות גם כן, והנתון הזה חוצה גבולות חברתיים, כלכליים ודתיים. עכשיו יש כאן אתגר כפול לנשים דתיות. נשים דתיות שנפגעו מתמודדות עם שני מישורים מורכבים, הטראומה האישית והדרישות ההלכתיות שמחייבות אותן, ואנחנו עוד מעט נראה כאן על המפגש בין טראומה מינית והלכות טהרת המשפחה ואיפה זה יכול להיות מאוד מאוד מתרגר. ויש גם שתיקה כפולה. חומת השתיקה סביב פגיעה מינית, אוקיי? פגיעה מינית היא נושא מושתק, למרות מהפכת מיטו ולמרות שאנחנו כבר הרבה יותר יש שיח, ובטח שעם המהפכה המטורפת שקורית עכשיו עם חזרת החטופים, הגברים שמדברים גם על פגיעות מיניות כאקט אלימות כלפי גברים בזמן מלחמה, עדיין זה נושא מושתק, ושיח על המקווה הוא גם כן שיח שהוא, זאת אומרת, הוא קיים, יש הרבה פרקטיקות סביבו, בין אם זה הדרכת קלות, בין אם זה שאלות רב, ועדיין הוא נושא שבצניעות, אז יש כאן אתגר כפול. בואו נדבר רגע על הגוף וטומאת הנידה. אז הגוף הוא בראש ובראשונה, פגיעה מינית זו פגיעה בגוף. כמובן שיש לנו רצף, פגיעה מינית נמצאת על ציר, ויש גם תקיפות והטרדות שאינן בגוף, אבל ברמת העיקרון זירת הטראומה זה הגוף.
והיא משנה את האופן שבו אישה חווה את הגוף שלה, את הגבולות שלה ואת הזכות שלה לאוטונומיה. נשים נפגעות רבות מדווחות שהן חוות את גופן כפגום ומלוכלך, זאת אומרת אחרי הפגיעה יש הרבה גם, אנחנו רואים קומורבידיות עם OCD וטקסי ניקיון, והתחושה היא באופן כללי שאני מלוכלכת. והתחושות האלה מתעצמות כאשר הן נדרשות להתמודד עם דם הנידה והמושג ההלכתי טומאה. עכשיו רק להסביר, טומאה היא לא משהו שקשור ללכלוך. טומאה גם הייתה טומאת מת, זאת אומרת בזמן בית המקדש כהנים לא יכלו לשרת אם הם נחשפו למת, לא בגלל הלכלוך, בגלל איזה שהם אספקטים רוחניים. אבל המושג הזה, המושג ההלכתי של טומאה, מתחברת לנשים שעברו פגיעה, ללכלוך, למוקצות, להדרה, וזה יוצר קושי עם הגוף שגם ככה הוא זירה מורכבת. ואנחנו יודעות שנשים שעברו פגיעה מינית מתמודדות הרבה פעמים ניתוק דיסוציאטיבי, זאת אומרת הגוף כאן אבל הראש, הרגש לא נמצא, והרבה פעמים הפרקטיקה של העיסוק בגוף סביב טהרת המשפחה יוצר איזושהי דיסוציאציה, כי המפגש הזה הוא כל כך קשה, כל כך קשה להכיל את הרגשות סביב זה, אז יש ניתוק ופיצול. בדיקות טהרה, אז אני הסברתי שבעצם התהליך של התארות אחרי טומאת נידה, יש בדיקות, הבדיקה הראשונה היא הפסק טהרה שבו בעצם מוודאים שהדימום פסק, ואז 7 ימים בוקר וערב יש בדיקות וגינליות כדי לראות שאכן הדימום הפסיק לגמרי, ואחרי שבוע טובלים במקווה. הבדיקות האלה מאוד חודרניות, אף על פי שהאישה מבצעת אותן בעצמה, זה בדיקות שבעצם זה לא בדיקות שהיא בחרה בהן, אלא ההלכה שהיא מחויבת אליה כופה עליה. והצורך בבדיקות טהרה מזכיר את חוויית הפגיעה המקורית. יש כאן חדירה לגוף, גם אם היא עצמית, היא יכולה לעורר זיכרונות טראומטיים, בטח אם הפגיעה כללה חדירה. אבל בעיקר תחושת האובדן של השליטה והאוטונומיה, כי זה בעצם חדירה לגוף שהיא לא מבחירה. היא משהו שהוא כאילו, הוא תהליך שאת חייבת לעבור כדי להיטהר. כל הנושא של הגבולות של האינטימיות, פריצת גבולות האינטימיות חוזרת על עצמה. כאשר האישה היא זו שמבצעת את הבדיקה, היא נדרשת לפרוץ את הגבולות שהגוף שלה מנסה להגן עליהם. זאת אומרת, שוב, יש כאן איזשהו אובדן של השליטה, של הסוכנות, של האג'נסי, כשההלכה נכנסת לספירה האינטימית. וקושי בפנייה לרב, אוקיי? אם יש בעצם בזמן 7 הימים שבודקים את בדיקות הטהרה האלה איזשהו כתם לא ברור, יש ממש רבנים לומדים צבעים, יש ממש דינים שונים לצבע אחר, כתם חום הוא אחר מכתם אדום או הפרשה שהיא באיזשהו גוון חרדלי, ולאורך הדורות נשים נדרשו אם הייתה איזושהי שאלה, איזשהו ספק, לשלוח את עדי הבדיקה, קוראים להם עדי בדיקה, פיסות הבד האלה, לרב, שיפסוק האם זה טהור והאם לא. עכשיו, פה מדובר בפלישה עוד הרבה יותר קיצונית. אני רואה כאן הרבה רחש בחש בקהל, זה יכול להיות מאוד מאוד קשה ומורכב, בטח למישהו שהוא לא מהעולם הזה, להיפגש עם העולם הזה של הלכות טהרת המשפחה. אז יש כאן עוד פגיעה באינטימיות, שהיא מאוד בסיסית, גם באינטימיות של הגוף שלי, של ההפרשות שלי, גם באינטימיות של הזוגיות שלי, גם באינטימיות של המיניות שלי, ועבור נשים שורדות טראומה מינית, גם עבור נשים לא שורדות טראומה מינית, זה מאוד מאוד קשה, ובהחלט יש היום הרבה שינויים בעולם ההלכה, בטח שבציונות הדתית, באורתודוקסיה המודרנית, אבל זה מרחב שהוא מורכב. בואו נדבר רגע על החפיפה, הכנות למקווה. כשמסיימים את ספירת 7 הנקיים, בשביל להתאר צריך שהגוף כולו יהיה בתוך מים, בתוך מי מקווה. מקווה גם יש לו דינים משלו, זה צריך להיות מי גשמים, אנחנו לא טובלות היום במי גשמים, יש לנו מין מרחב של כאילו מין בריכה כזו שמחוברת למים שהם ממקור מים מהטבע, אבל צריך שכל הגוף כולו יהיה בתוך המים, ומבצעים לפני זה חפיפה. חפיפה זה איזשהו ניקוי מאוד מאוד יסודי של הגוף, כדי לוודא שאין עליו שום לכלוך, לק מורידים, איפור מורידים, כדי שהמים המטהרים יפגשו את כל הגוף. הגוף והנפש שמרגיש כבר מלוכלך אצל נשים שורדות טראומה מינית, נתקל בדרישות הלכתיות לטהרה שעשויות להעצים את התחושות האלה. זאת אומרת, התחושה היא כבר של לכלוך. אז יש כאן, בעצם אומרים לך, את צריכה לוודא שאת נקייה לפני שאת נכנסת למקווה. והתהליך של החפיפה והניקוי הקפדני לקראת הטבילה יכול להפוך למסע ממש כפייתי עם אזורים של OCD.
נשים חוות זאת כאישור דתי לתחושת הפגם בגופן, זאת אומרת הצורך להתנקות כאילו מאשר את החוויה הבסיסית, הפסיכולוגית. ושוב פעם, הצורך להתנקות מאשר את החוויה הבסיסית של הטומאה. יש כאן הרבה פעמים היבטים של OCD, נשים ששוב פעם ושוב פעם ושוב פעם מנקות את הציפורניים כדי לוודא שאין שום לכלוך מתחת. יש היום רבנים אגב שמתייחסים ספציפית לזה, ל-OCD סביב הלכות טהרת המשפחה, אבל זה משהו שאנחנו רואות. פרפקציוניזם הלכתי, יש חרדה גדולה שאם טבלתי במקווה ויש עליי, לא יודעת, עט שנשאר עליי, או טיפה טיפור או משהו, רגע, אז אולי אני לא טהורה, ואז אם אנחנו נקיים יחסי מין, אנחנו ניקשל במשהו שהוא איסור כרת, מאוד מלחיץ. וזה מעגל קסמים, כי ככל שהאישה מנסה יותר להגיע לטהרה מוחלטת, היא עלולה להרגיש יותר מלוכלכת ויותר פגומה. ובואו נדבר רגע על המקווה, שהוא עצמו מרחב של אתגרים מאוד גדולים. היום שוב פעם יש גם פסיקה של בג"ץ בהקשר הזה. מה שהיה בעבר זה שנשים שבאו לטבול במקווה אחרי שהן היו מנקות את עצמן טוב טוב, היו צריכות שמישהי שעובדת במקווה, קוראים לה בלנית, תסתכל ותראה שאין שום חציצה על הגוף שלהן. היום אפשר כבר לטבול בלי זה, אבל זה גם חוויה מאוד מאוד קשה של חשיפה וחוסר פרטיות לנשים שכבר עברו פריצה של הגבולות, ושוב פעם אובדן על הגוף, וסביבה שאמורה להיות מרחב קדוש ומתאר הופך לזירה של חרדה, פחד ושחזור טראומה. אני חושבת באמת שהנושא הזה של הלכות נידה אצל נשים נפגעות הוא כל כך מושתק, אין אליו מספיק התייחסות. ליל המקווה, מורכבות של יחסים אינטימיים. בואו נדבר על זה שהציפייה, שוב, היום, בעקבות המהפכה המינית הדתית של העשור האחרון, ובאמת בעקבות הרבה דוקטור מיכל פרינץ והפודקאסט שלה שמאוד כדאי להאזין לו בגוף ראשון, יש שינוי, אבל הציפייה הייתה שאחרי שטובלים במקווה יתקיימו יחסים אינטימיים. עכשיו, קודם כל, לנשים נפגעות טראומה הרבה פעמים אנחנו יודעות שלרוב הפגיעה לא מתרחשת, המקרים של מישהו שקופץ עליך מהשיחים זה המיעוט, הרוב קורה בהקשר של יחסים. אז יש קושי בסיסי באינטימיות, ופה יש בנוסף תחושת חובה. זאת אומרת, טבלתי, עכשיו בן הזוג ואולי אפילו ההלכה מצפה שנקיים יחסי מין, אבל מה אם אני לא מוכנה? מה אני כולי מתורגרת ובדיסוציאציה בגלל כל החוויה האינטנסיבית הזו של בכלל הלכות טהרת המשפחה. ושוב פעם, יש כאן צמצום של האוטונומיה ושחזור טראומטי. אתגרים ייחודיים ודרכי התמודדות, אני אנסה קצת לקצר. יש מושג בהלכה שנקרא אישה מורדת, אישה שלא מוכנה לקיים יחסי מין, וזה עילה לגירושין. זה לא משהו באמת פרקטי, אבל אם אישה שמעה את המושג הזה, זה יכול מאוד להלחיץ. האם אני יכולה להגיד לא ליחסי מין? האם אני יכולה להגיד שאני לא מוכנה? ליל הכלולות זה סיפור בפני עצמו, אנחנו לא ניכנס לזה. ויש קשיים מערכתיים בעולם הדתי, חוסר מודעות, גם אנשי מקצוע. הפגישה הראשונה של נשים וזוגות דתיים, שוב, היום יש הרבה יותר חינוך למיניות בריאה, אבל בעבר, וגם היום אצל חלק גדול מהקהילה, זה דרך הדרכת חתנים וקלות, אין מספיק מודעות הרבה פעמים לנושא של טראומה מינית. יש היום רחלי ויינשטוק, אתם יכולים לחפש אותה ברשתות חברתיות, עושה שינוי מאוד משמעותי בקהילה הדתית הזו, בהקשר הזה, היא מדריכת קלות מיודעת טראומה. השתיקה המערכתית בחברה הדתית סביב פגיעות מיניות וסביב מיניות, מחסור בפתרונות, אין מספיק פתרונות הלכתיים לזה, וצריך הרבה הכשרה וחינוך לבלניות, מדריכות קלה ורבנים בנושא הזה. ההשלכות הנפשיות כמובן שהן קשות, בדידות וניכור, זה משהו שרוב שורדים והשורדות לא יכולות לדבר עליו. עם מי הם ידברו על זה? כאילו, גם ככה רובן לא רוצות לדבר על פגיעה מינית, אז זה פגיעה מינית והמקווה, וכמובן חרדה ודיכאון, קונפליקט פנימי בין ציווי הדת לבין עצמי, ופגיעה בדימוי העצמי, תחושה של כישלון, של פגימות, כאילו זה מצווה כל כך בסיסית. אנחנו גדלות על זה שזו אחת המצוות של נשים, ואם אני לא יכולה לקיים את זה, אז מה זה אומר עליי? אז מה עושים? הגיע הזמן לפעולה. אז קודם כל לעורר מודעות, לדבר על זה, רופאות, אחיות, אנשים שנפגשים עם נשים דתיות, שורדות טראומה, אפשר לשאול, אם אתן כבר יכולות לשאול על מיניות, לשאול איך את עם הלכות הטהרה, טהרת המשפחה, איך את עם הנושא הזה, את רוצה לדבר על זה, לפתוח את זה. יש היום הרבה יותר מענה, מקוצר הזמן, אני לא אציג את הכל, אני יכולה להגיד
כמובן, פסיכו-חינוך לאנשי מקצוע, שינוי חברתי, הכשרה והדרכה לרבנים, מדריכי חתנים וכלות, מטפלים, רופאים, אחיות. וכן אני רוצה להגיד שיש רבנים היום שאפשר לדבר איתם. יש את הרב יוני רוזנצוויג שהקים ממש ארגון שעוסק בהתמודדות נפשית והלכה, והוא נותן פתרונות הלכתיים מאוד יפים, וגם הרב אילי עופרן. כדאי להכיר את השמות האלה, כי אם תפגשו מטופלות שמתמודדות עם קושי, להפנות לרב יוני רוזנצוויג או לרב אילי עופרן, זה פתרון נהדר. יש הרבה הקלות שאפשר לתת בהלכות טהרת המשפחה, מכל מיני סוגים. בין אם זה שעושים רק 3 בדיקות במקום 14+1, בין אם זה לטבול לבד. יש דפים לנשים שמתמודדות עם OCD שמרגיעים את כל החרדה סביב הניקיון. אבל כן, בעיקר לעורר מודעות. תודה רבה.